אז היי, היא מוכן אופק. אז יש לנו סרטון ראשון בערוץ, ואני באופן אישי ממש מתרגשת. אז אוקיי, כפי שאתם רואים, אני פעם ראשונה משחקת בזום, אז אמרתי, למה שלא נעשה את זה בסרטון? זאת דמות שיצרתי, יש לי עוד מיליון ליצור. אז אוקיי, בואו נסדר אותה קצת. טוב, אז אוקיי, סבבה. אני רוצה תכתבו לי בתגובות איזה בית אתם רוצים שאני אייצר. בית מספר 1, בית מספר 2 או בית מספר 3. תכתבו לי בתגובות. בסרטון הבא אנחנו נעצר. יאללה, זה בסרטון הבא.